לכל בני הקהילה, אהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, נותן לכולנו הצלחה, ברכה, שמחה, ישועה, סייעתא דשמיא, נעלה ונתעלה ונזכה לכל הטוב. אנחנו מוצאים בפרשת השבוע שהיא פרשה של קדושה, בסגולות, בכוחות גדולים, בדברים נשגבים לדורי דורות, ולימוד מוסר גדול לחיים שלנו, לכל צעד ושער שאנחנו נמצאים בחיים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, באחד הזמנים הכי מורכבים שעם ישראל נמצאים בהם. מצרים רודפים אחרי בני ישראל, מצד אחד, מצד שני יש את הים, מצד שלישי יש את המדבר, נחשים ועקרבים, ובני ישראל עם מושפע אחרי 210 שנים שמעבידים אותם בעבודת פרך, כל הבן הילוד היום התשליחו, עם שעבר דברים חמורים וקשים. בני ישראל עומדים במצב קשה ביותר ולא יודעים מה לעשות, ובזמן שלא יודעים מה לעשות ועם ישראל בא כלפי משה, אתה המנהיג, אתה צריך למצוא לנו פתרונות. משה רבנו לא יודע מה לעשות. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסעו. מה אתה צועק אליי? צעקה זה תפילה. מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסעו. על הדברים האלה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, בזמן הקשה ביותר, מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסעו. על הדברים האלה חכמים מקשים קושיות גדולות ביותר. מה זה מה תדבר אליי? מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסעו. בן אדם שנמצא בצרה, בן אדם שנמצא בבעיה, מה הדבר שבן אדם עושה? מה שלמדנו מדורי דורות, ועל מה שאנחנו אוחזים מדורי דורות, אדם שנמצא בצרה בבעיה, מתפלל לקדוש ברוך הוא. זה מה שיש לנו לעשות. תפילה לעני כיעטוף, אדם שעני, תפילה לעני, אני מתפלל. תפילה לחבקוק הנביא, חבקוק זה סמל של אמונה. תפילה למשה, אדם שהוא עם תורה, צריך תפילה. תפילה זה אחד מהעמודים של העולם. השלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. העבודה זו תפילה. אם כך, מה זה שהקדוש ברוך הוא ברגע הקריטי, הקשה ביותר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסעו. ואפילו על פי המחלוקת של הראשונים, מה הדין של תפילה ומתי תפילה דאורייתא או לא דאורייתא, הרמב"ן פוסק להלכה שמתי שאדם נמצא בצרה, זה דאורייתא להתפלל לקדוש ברוך הוא. ואיזה צרה יותר גדולה ממה שבני ישראל נמצאים באותו מצב. מצרים רודפים, הים, המדבר, זה צרה גדולה, צריך להתפלל. אז מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר על העם ויסעו. אלא צריך לומר על פי דבר רבנו אור החיים הקדוש, יסוד גדול שאנחנו צריכים להפנים אותו ולחזק אותו חזק בנפש שלנו. אור החיים הקדוש אומר שיש זמנים שהשטן, הטומאה, הסמכמן, מידת הדין היא גדולה ביותר אצל האדם. יש זמנים שיש על האדם מידת הדין גדולה ביותר, ומידת הדין עומדת תקיפה נגד האדם. ומתי שהאדם מתפלל בזמן שיש מידת הדין, גם אם התפילה עולה לשמיים בזמן שיש מידת הדין, אז יורדת האדם ישועה, אבל הישועה היא לא מושלמת כמו שהיא צריכה להיות. יש ישועה, אבל יש עוד בעיה פה, יש עוד צרה פה, והדברים לא באים כמו שדבר שמושלם יורד מהקדוש ברוך הוא. כי מידת הדין עומדת ומפריעה, עומדת ומקטרגת, עומדת בצורה חזקה. אז אומר האור החיים הקדוש שאנחנו מכניסים פה עוד דברים שחכמים גדולים מבארים ואומרים. מתי שיש לאדם זמן, שאדם רואה שיש עליו מידת הדין גדולה, ויש עליו זמן קשה ביותר, מה אדם יעשה? לפני שיתפלל, יעשה מעשה גדול, יעשה מעשה טוב, ועל ידי שהוא עושה מעשה טוב, הוא שובר את מידת הדין, ועל ידי שהוא שובר את מידת הדין, או אפילו מחליש אותה, הוא עושה סדק במידת הדין. אז התפילה עולה לפני הקדוש ברוך הוא, ואז לתפילה יש יותר כוח לרדת עם יותר ישועה לאדם. אבל מתי שמידת הדין בשיא העוזה ובשיא כוחה, אם אתה מתפלל, התפילה היא לא כמו שסדקת והנמכת את מידת הדין. וכך אנחנו מוצאים. בני ישראל יצאו ממצרים, המלאך של מצרים עמד לקדוש ברוך הוא ואמר לו, מה אלו אף אלו? מה אלו עובדי עבודה זרה עם ישראל? גם המצרים עובדי עבודה זרה, שתיהם עובדי עבודה זרה. אז למה אלה יתבעו בים, אלה לא יתבעו? היה מידת הדין קשה ביותר. וברגע שיש מידת הדין, אם אתה מתפלל, זה לא כמו שדבר בא עם מידת הדין פחותה.
מתי שמידת הדין פחותה, לתפילה יש כוח יותר גדול. יש זמנים שאדם צריך לדעת, צריך להתפלל. אנחנו ודאי לא מדברים על שחרית מנחה וערבית, שזה בכלל לא בתוך כל העניין, בתוך כל החבילה. אלא יש זמנים שאדם רוצה ישועה לבנים, רוצה ישועה לזיווג, רוצה ישועה לפרנסה, רוצה ישועה לבעיה מסוימת שיש לו. אבל כל עוד שמידת הדין קשה וחזקה אצלך, התפילה שאתה מתפלל היא לא כמו שאתה מחליש את מידת הדין. שחרית מנחה וערבית זה לא קשור, זה דבר שחכמים קבעו לנו. אבל תפילה שאתה מתפלל ואתה רוצה להוריד את מידת הדין, שהתפילה שאתה מתפלל תתקבל, אתה חייב להפקיע את מידת הדין על ידי צדקה. לכן מתי שולחים לחכם לצדיק נותנים לו צדקה, על ידי תפילה, בתפילה ויברך דוד נותנים צדקה. ראש השנה ויום הכיפורים לפני התפילה נותנים צדקה, להחליש את הכוח של היצר הרע, להחליש את הכוח של השטן, להחליש את הכוח של מידת הדין. כך מתי שאדם יש לו איזה משהו, הוא מוסר את הנפש שלו על איזה מצווה, הוא מחליש את מידת הדין, מחליש את מידת הסדרה אחת, ואז מתי שהוא מתפלל יש יותר כוח לתפילה של האדם להתקבל. יש רמב"ן, שהרמב"ן אומר שיש לנו אמונה ויש לנו ביטחון. מה ההבדל בין אמונה וביטחון? אומר הרמב"ן שאמונה היא פחותה מביטחון. ביטחון זה יותר גדול מאמונה. הרבה אנשים מאמינים היום, והרבה אנשים ברוך השם, מלא הארץ אמונה, כולם מאמינים, בני מאמינים, כולם מאמינים אמונה גדולה. אבל האמונה היא עוד משהו רק בתיאוריה. להגיע שהאמונה תעלה דרגה להיות ביטחון, שאני בטוח שזה יקרה. אני לא רק מאמין שזה יקרה, אלא אני בטוח שזה יקרה. זה הדרגה וזה המעלה הגבוהה והגדולה ביותר, שאומר הרמב"ן, אמונה, מה שמעליה זה ביטחון. ביטחון זה יותר מאמונה. אז הקדוש ברוך הוא רצה להפקיע את הכוח של שרו של מצרים, את מידת הדין שהיה על עם ישראל. ומה אומר הקדוש ברוך הוא למשה? זה לא הזמן להתפלל. מה תצעק אליי? זה לא הזמן להתפלל. דבר לעם ייסעו, תתחילו לנסוע, תעשו מצווה של מסירות נפש, תתחילו לעשות משהו, תמסרו נפש, ואז ירד הכוח של הסדרה אחת. וברגע שירד הכוח של הסדרה אחת, אז יהיה יותר כוח, שיהיה ישועה וישועה מושלמת, ואז יהיה שירה, ואז יהיה כוח גדול, כי החלשתם את כוחו של הסדרה אחת. לכן, כל אחד ואחד ישתדל בכל כוחו. מתי שאתה רואה, מידת הדין גוברת עליך, תעשה חסדים, תעשה מעשים טובים, תיתן צדקה, תחליש את מידת הדין, וברגע שאתה מחליש את מידת הדין, אז מידת הרחמים מתגברת, ומידת הרחמים נותנת לאדם כוח, ואז גדלו לשם איתי, ומרוממה שמו יחדיו, אדם זוכה לישועות גדולות. הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע גדול, כל בני הקהילה יתחזק בתורות של הישיבה, בדרך של הישיבה, בקדושה, בטהרה, במחשבה, זכה וברא, ובעזרת השם נעבור את הימים האלה, ונזכה לגאולה ולאור גדול, ולבניין בית המקדש במהרה בימינו.